ניתן ליצור אדנית בסגנון הערכים הכחולים של דלפט בהולנד באמצעים נגישים וזמינים. זאת האדנית שלי. משייפים את האדנית בכיוון הסיבים בעזרת נייר שיוף לעץ. מנקים את שאריות השיוף. מורחים על כולה ג'סו בעזרת מברשת פשוטה. גם את הג'סו מורחים בכיוון הסיבים. משייפים שוב בכיוון הסיבים. מכינים צבע לבן על גבי פלטה ומכסים את כל האדנית בצבע בעזרת מכחול שטח. קוראים את המפית בעדינות לפי הדוגמה הרצויה. מפרידים בין השכבות עד שנשארת השכבה עם הדוגמה. מניחים את המפית על גבי האדנית במקום הנבחר. טובלים מכחול שטח בדבק מפיות, מניחים אצבע במרכז ומושכים את המכחול לכל הכיוונים. אם נוצרים קמטים, לטעמי זה בסדר. מייבשים בעזרת מייבש שיער או באוויר הטבעי. מניחים צבע לבן מלוכלך וכחול על גבי צלחת או פלטה. טובלים מכחול טיפוף וממזגים את הצבעים. טופחים על גבי חיבורים לפי מה שמצויר. יוצרים עננים ושמיים לפי הדמיון, בהמשך למפית המצוירת. מוסיפים צמחייה בצבע כחול בקו האופק ובמקום שרוצים. אני יוצרת ים על ידי מילוי בטפיחות.
טובלים מכחול ליינר בצבע כחול ומושכים קווים ליצירת האדוות וגזעי העצים. מוסיפים גם צבע לבן ליצירת הקצף של האדוות. אני מוסיפה צמחייה, ותופחת במכחול דירפוט כדי ליצור את צמרות העצים. לסיום, אכסה את קצוות האדנית בכחול בעזרת מכחול שטח צר. אחרי ייבוש של כשעה, נמרח על כל האדנית לקה קריסטלית על בסיס אצטון בעזרת מכחול סייבל, כדי שהאדנית תעמוד במפגעי מזג האוויר. שיהיה לכם בהצלחה.